קובי חזר מבית הספר לבית ריק. אמא של קובי הייתה בעבודה, ומי מלבדה יכול להיות בבית? אבא לא. לקובי אין אבא, זאת אומרת יש לו אבא, אבל הוא רחוק מאוד ממנו. לאבא שלו יש אישה חדשה, משפחה חדשה, הוא בכלל לא בא לבקר. קובי לא אוהב שמדברים על אבא שלו, אז לא נדבר עליו, זהו. אחים ואחיות אין לו לקובי, גם לא סבתא וסבא, אף לא בן דוד אחד. יש ילדים שיש להם שני סבים ושתי סבתות, הרבה דודים ובני דודים. יש ילדים כאלה. אבל לקובי יש משפחה קטנטנה, אמא והוא, זה הכל. פעם הייתה לאמא שלו משפחה גדולה, אבל היא איננה עוד. רק באלבום התמונות אפשר לראות כמה גדולה הייתה. כשמזכירים לאמא של קובי את המשפחה שלה, תכף יש לה דמעות בעיניים. אז גם על זה לא נדבר. אז על מה נדבר? על כך שקובי ואימא הם שכנים חדשים בבניין. הם חדשים וכל מה שיש להם חדש. הדירה חדשה, הרהיטים חדשים, אפילו טלפון חדש יש להם. אבל אין להם עדיין למי לטלפן. קשה למצוא במקום חדש חברים. גם עבודה קשה למצוא, אבל דווקא בכך הצליחה אליזה אימא של קובי. היא השיגה עבודה מתאימה וזה חשוב. בלי עבודה הרי אי אפשר, כי מה יאכלו? בלי חברים קשה, אבל אפשר. בינתיים, אין. איפה היינו? כן, עם קובי שחזר מבית הספר ונכנס הביתה. על השולחן חיכו לו כוס מיץ, תפוח ופתק עם הוראות מה לקחת מהמקרר. קובי שתה את המיץ, נגס בתפוח, אבל להכין לעצמו ארוחה התעצל. במקום זה, פתח את מקלט הטלוויזיה והתיישב מולו. כשהטלוויזיה פועלת, נדמה שיש בבית עוד מישהו, וזה נעים. פתאום נשמע צלצול בדלת. מי זה יכול להיות? הוא ידע שאין סיבה לפחוד, אבל בכל זאת פחד. כל בוקר לפני צאתה לעבודה, הייתה אמא מזהירה אותו שלא יפתח את הדלת לאנשים שאינו מכיר. והרי הוא לא מכיר איש בשכונה החדשה. אפילו את הילדים בבניין טרם הכיר. אז מי מצלצל? הוא החליש את כל הטלוויזיה והאזין. אולי המצלצל הסתלק. שקט. הוא בטח הלך. הלוואי. ואז נשמע עוד צלצול. מה לעשות? זה מעצבן סתם לשבת. קובי קם בשקט על בהונות רגליו, לקח שרפרף מהמטבח, העמיד אותו ליד הדלת ועלה עליו, כך יכול היה להסתכל מבעד לחור ההצצה הקטן שבדלת. בחדר המדרגות עמד איש זקן וחובה לראשו. מי זה האיש הזה? מה הוא רוצה? קובי שמע המון סיפורים מפחידים על אנשים רעים שחוטפים ילדים. אולי זה כזה איש, ואולי גנב שהתחפש לזקן כדי שיתנו לו להיכנס ואז יתנפל. אני לא פותח לו, החליט קובי, אני לא פותח, שילך. עכשיו הוא דופק בדלת כאילו שהוא יודע שיש מישהו בפנים. דפיקה ועוד דפיקה ואחריה הנחה. מה כבר יכול לקרות? בסך הכל איש זקן. קובי מקשיב ושומע קולן של נעליים נגררות בכבדות. הוא הולך. קובי קופץ מהשרפרף ופותח את הדלת במהירות. נו! אומר הזקן שלא הספיק להתרחק מהדלת. מה נו? שואל קובי. כבר לא ידעתי מה לחשוב, אומר הזקן ונכנס כשהוא מסיר את כובעו. קובי רואה שהוא בפנים ונבהל. למה פתחתי? למה פתחתי? מה יהיה עכשיו? הוא טרם אמר מילה והזקן כבר חוזר לעבר הדלת. סליחה, הוא אומר וחובש שוב את הכובע.
לאן? שואל קובי. זה לא הבית של הבן שלי. הבן שלך? כן, הבן שלי שמואל. פעם היה שמו קופרשטיין, כמו שלי. אבל עכשיו יש לו שם חדש בעברית. שכחתי. הוא מניח ידו על הידית. אתה רוצה מים קרים? השאלה יוצאת מפי של קובי כאילו מעצמה. תודה, אומר הזקן. קובי פותח את המקרר ומוזג לזקן כוס מים קרים. הזקן לוקח את הכוס וידו רועדת מעט. תשב, אומר קובי, זה יותר נוח. הזקן מרפא מידית הדלת ומתיישב על שרפרף במטבח, סמוך לכניסה. קובי מסתכל איך הוא שותה את המים. יש לו המון קמטים בפנים לזקן הזה. ושערות לבנות. כה הרבה שערות לבנות. הראש מכוסה שערות לבנות, והגבות לבנות, ויש לו גם שפם קטן לבן. רק העיניים שחורות, וגם המשקפיים שחורים. איך קוראים לך? שואל קובי. חיים, אומר הזקן. חיים, משקפיים. ושניהם צוחקים. אם יושבים על הקורסה בסלון, יש רוח, אומר קובי. תודה רבה, אומר הזקן. אני באמת אנוח רגע. כל כך התעייפתי. הוא מתיישב על הקורסה ושוב נאנח בדיוק כמו שנאנח לפני כן במדרגות. אל תדאג, נמצא את הבן שלך, אין הרבה בתים בשכונה הזאת. הזקן מחייך אל קובי ומשעין את ראשו על גב הקורסה. רוח טובה, איזה רוח טובה יש פה, הוא אומר ועוצם את עיניו. קובי מתבונן בו, וכעבור כמה רגעים יודע שהזקן ישן. איך הוא יודע? לפי הנחירות, אלא מה? נו, הרבה זמן אי אפשר להסתכל באיש ישן. וכשתוכנית הטלוויזיה מסתיימת, ניגש קובי למקרר להכין אוכל. בדיוק, באותו רגע, הוא שומע מפתח בדלת. אמא חזרה. אמא פתחה את הדלת ועוד לא הספיקה להגיד שלום, הוא כבר קפץ מולה קובי ואצבעו על פיו. שקט! אמא לא הבינה מדוע צריך להיות בשקט. עד שנכנסה וראתה, אתם יודעים את מי. מרוב בעלה היא לא התאפקה ואמרה, מה? והאורח, שלא היה בדיוק אורח, התעורר. סליחה! אמר חיים והטיב את משקפיו על הפו. כנראה נרדמתי. הוא קם ממקומו מבויש. סליחה. זה בסדר, אדוני. אמרה אמא שהתרגשותה פגה לגמרי. אתה יכול לשבת. אני לא אדון. אני חיים. נעים מאוד. אליזה. גברת אליזה, יש לך בן נחמד. גם לי יש בן, שמואל. שמואל קופרשטיין. אבל היום יש לו שם אחר ושכחתי. כל הבתים פה אותו דבר, אני לא זוכר איפה הבית שלו. גם אני התבלבלתי בהתחלה, אבל עכשיו כבר יש לי סימנים, אמר קובי. אל תדאג, אדון קופרשטיין, אנחנו נעזור לך למצוא את שמואל. בינתיים שב, מה אתה בורח? בוא תאכל איתנו. אמא הזמינה את האורח, עכשיו הוא ממש אורח לשבת. והוא חזר והתיישב בקורסה כשהוא אומר, תודה רבה, תודה רבה, הרבה פעמים, תודה רבה, תודה רבה. ידיה של אמא זריזות, אדון קופרשטיין ישב והתבונן בה כשהכינה את האוכל. יש לך הרבה עבודה, אמר. מסתדרים, השיבה אמא של קובי והמשיכה לעבוד. מסתדרים. כן, אמר אדון קופרשטיין, כולם מסתדרים. פעם הייתה גם לי הרבה עבודה והסתדרתי. היום בכלל אין לי עבודה וגם כן אני מסתדר. מה החוכמה להסתדר כשאין עבודה? זה היה קובי ששאל. זאת חוכמה גדולה, ענה אדון קופרשטיין. הוא רצה להסביר לקובי מה החוכמה, אבל אז צלצלו בדלת. כמה צלצולים ביום אחד. אמא נגבה ידיים ונגשה לפתוח. מולה עמד בחור צעיר בחולצה משובצת. סליחה, יש לכם טלפון? כן, אמרה אמא. אולי אפשר לטלפן? זה דחוף.
אמא שמעה דחוף ונבהלה. מה קרה? מישהו הלך לאיבוד, אני רוצה להודיע למשטרה. מישהו? אבא שלי זקן, הלך מהבית ולא חזר. את יודעת איך זה? הוא לא זוכר כל כך טוב. אמא התחילה לחייך. תגיד, קוראים לך שמואל? כן? למה? תיכנס ותבין. שמואל לא הבין, אבל נכנס, וכשנכנס, הבין. יפה מאוד, אבא. אתה מתחבא לך פה, ואני הופך את העולם למצוא אותך. עזוב את העולם במנוחה, הוא כבר ממילא הפוך. צחק חיים וכולם צחקו איתו. זה אני מצאתי את סבא שלך, אומר קובי לשמואל. הוא לא סבא שלי, הוא אבא שלי, מתקן שמואל. אז של מי הוא סבא? הוא בכלל לא סבא, כי אין לו נכדים. מה, אין לך נכדים? פונה קובי לחיים משקפיים. לא, אומר חיים, אין לי. אז אולי אני אהיה הנכד שלך? באמת הגיע הזמן שיהיו לי נכדים. צוחק חיים ומלטף את ראשו של קובי. ואתה תהיה סבא שלי? אני אהיה סבא שלך כמה שתרצה. אומר חיים, ואז לוחצים כולם ידיים ונפרדים. חיים קופרשטיין ובנו הולכים לבית מספר 9, בו הם גרים. וקובי ואמא מתיישבים סוף סוף לאכול. מאותו יום ואילך לא חוזר עוד קובי לבית ריק. יום יום בשובו מבית הספר מחכה לו בדירה סבא חיים. ונשאר איתו עד שאמא חוזרת מהעבודה. וכשאליזה שואלת את חיים אם לא קשה לו לבוא יום-יום, הוא עונה לה, מה פתאום קשה? זה תפקיד מיוחד לסבא, אני מומחה לתפקידים כאלה. קובי רוצה לשאול את חיים איך הוא יכול להיות מומחה? הרי לפני כן לא היה סבא של שום ילד. אבל הוא לא שואל. עובדה, הוא חושב, גם אני לא הייתי אף פעם נכד, ועכשיו אני יודע להיות.